מי מאיתנו לא חולמת להיות בפעילות גופנית אינטנסיבית, יומיומית, להיות עם שרירים, להיראות טוב, להיות רזה וליהנות מהחיים גם. אז אני חושבת שלכולנו יש את העניין הזה של לעשות ספורט, וזה באמת מאוד מאוד חשוב. אבל יש משהו שרציתי להגיד לכם שאולי יגרום לכם, למי שבאמת לא מצליחה להתמיד, מכל מיני סיבות, אם זה החיים, אם זה ילדים, אם זה עבודה, אין זמן, יש הרבה דברים שצריך לעשות, ואנחנו והגוף שלנו הוא האחרון שאנחנו שמים אותו בסדר העדיפויות. אז באמת רציתי לתת לכם ככה איזה טיפ כזה, לשמור על אור בריא וצעיר לאורך שנים, באמת לאורך זמן. הפעילות הגופנית היא מאוד מאוד חשובה גם לאור, כי יש כמה סיבות. העיקריות ביניהם זה שהפעילות הגופנית היא ממש מזרזת את זרימת הדם, והיא משפרת את החמצן בעור. ועם הזיעה אנחנו גם מפרישים המון רעלים, וגם העור מתנקה. זה מפחית את רמת הדלקתיות, ומי שיש לה אקנה, מי שיש לה פצעים, זה יכול מאוד לשפר לה. אלה הדברים החשובים, וככה רציתי להגיד לכם את זה, שתקומו ותעשו פעילות גופנית יותר בשביל האור ובשביל לשמור על מראה צעיר לאורך זמן, וזהו, לכו לעשות ספורט.